שלום, כאן איתמר מהבלוג. ספורט, לא מילה גסה, והיום בגרמין פניקס 5X, נקודות עניין במפה, Map Around Me. ראשית, בואו נפתח את השעון, לחיצה על כפתור ימני עליון, נגלול למטה, למפה, Map, נבחר אותה. הנה המפה, נרד למטה, נבחר Around Me. נחכה שהמפה תיטען בשעון. אפשר לראות פה משולש כמו שמשולש פיצה כזה, אנחנו באמצעות הכפתור שמאלי אמצעי ותחתון יכולים לבחור את הנקודות עניין, ואז נוכל לראות מה שאנחנו רוצים באזור הזה. לצורך הדוגמה נגיד תחנה מרכזית של ראשון, נבחר אותה. אם נעשה go, נוכל לבחור את סוג האקטיביטי שבו אנחנו רוצים להשתמש, ובעצם נוכל לקבל ניווט עד לתחנה המרכזית החדשה. תודה רבה.